فوق. צריך להימשכנן מהמות היבליל הסתעב הדין, ככתוב, והעברת שופר תרועה בחודש השביעים. אז כתוב לך תרועה בראש השנה, וכתוב היובל והעברת שופר תרועה. So from there we know שאדם שתרועה means שופר. That's number one. Number two, for a person to be יוצא את החובה, מצטעת שופר, he has to know five conditions. חמישה תנאים בכדי שאדם יוצא ידי חובה תקיעת שופר. Condition number one, שהשופר יהיה ראוי לתקוע בו. יש שופרות שהם לא קשרים. אם יש לך קרן, יש לך הונס, שלפניו וחתום איזה לא קשר, יש לך שופר שהוא סדוק, it's crack או קטן מדי, כל אלו פסולים. So condition number one, the שופר has to be קשר. Number two, that the place that you hear the תקיעות יהיה במקום הנכון. למשל, if you hear an echo from shofar, let's say you're next to a place, you're next to a shul, or you're in a bowl, you hear a תקיעה from a basement, but you only hear the echo from the house, לא יצא את החובה. So condition number two, המקום צריך to be in a place שהוא צריך שיהיה נכון. Number three, שיתקע בזמן, you have to also blow the shofar בזמן הראוי. יש לך אנשים תוקעים לפני הזמן, early in the morning, already after שקיעה, גם לא יצא ידי חובה. Condition number four, שהתוקע עצמו ראוי לתקוע. אם יש לך, if you have a kid who's great, you know, לבוא שופר, ותקע לאנשים, לסבא שלו, let's say, סבא, his grandfather, you know, he's old, he's home, and his little grandson came to blow the shofar, הוא לא יצא ידי חובה. או אישה, שבו דה שופט for her husband, גם כן לא יצא ידי חובה. So אמרנו קדישה לבפור, שהתוקע ראוי לתקוע. בדבר חמש, שהתקיעה צריכה להיות כסדר. You have to know also, יש לנו סדר של התקיעות, which is תשרת, תשעת, and תרעת. So נסכם את זה, שופר שראוי לתקוע בו, התוקע נמצא במקום שראוי לתקוע, ובזמן הנכון, האדם הנכון, ובסדר הנכון, תזכו למצוות.